תראי, באיזשהו מקום אני חושבת שאני מאוד הדחקתי את הכל. בצורה אובססיבית כנראה, אני הדחקתי. כי איך ייתכן שאין לי באמת שום זיכרון? עד לפני 4 שנים אני לא ידעתי מי אני, והיום אני יודעת מהו שמי שאליו נולדתי. מה השם הפרטי שלך היום? שמי הפרטי חניתה. ומה ברצונך להוסיף? איזבלה. זאת אומרת, את רוצה להיות חניתה איזבלה? נכון, חניתה איזבלה. ביוני 1999 יצאנו למסע חיפושים בפולין כדי לגלות מי היא חניתה. מה שמה אמיתי, מי הוריה, וכאן גדלה לפני שהגיעה לארץ והיא בת 7. חניתה לא זוכרת דבר. הזיכרון הראשון שלה מתחיל בגיל 7 כשהגיעה לרמת השרון. אני זוכרת שהייתי עם גרביים כאלה ארוכות שער ארוך היה לי, אני חושבת, גם היה לי, היו לי באיזשהו שלב צמות גם. שם לא היה לי, שם פרטי לא היה לי. אני גם זוכרת שגזרו לי את הצמות כי היו לי קינים. בארץ נמסרה חניתה לאימוץ אצל זוג מרמת השרון. הם נתנו לה את שמה. איך קראו לך? חנית? אני הרבה שנים מאוד התביישתי. את לא יודעת מאיפה את באת, את לא יודעת מי את, את לא יודעת מי ההורים שלך. לפני 4 שנים הוקרן בטלוויזיה הישראלית הסרט רשימות ונדה, על ילדים יהודים שניצלו בידי משפחות פולניות בתקופת השואה. באיזה משפחה נולדתי. הצורך בזהות יש לכל אחד, אבל מעבר לזהות, אני חושבת שיש לי סקרנות. איך ילדה קטנה כזאת משוטטת ברחבי אירופה לבד, ואין אדם שבו ויגיד, אני מכיר אותה. אבל אז, בעקבות הסרטים של ונדה, אני הסתכלתי וראיתי שיש עוד אנשים כמוני, שאין להם זהות, והם לא מתביישים בזה. בעקבות שידור הסרט, פונה אלינו חניתה בבקשת עזרה. אני לא יודעת אם אני זכרתי שאני מקרקוב. אני מחפש אותה פה, אבל אני לא מוצא אותה. מילת המפתח קרקוב מביאה למפגש של יתומי בית הילדים אוגוסטיאנסקה בקרקוב עם חניתה. למה מקרקוב זה נכנס לי לראש, אני לא יודעת. אני קרקוב. אולי יזהו אותה בתמונה ואולי יימצא קצה חוט. זאתי. הגעתי באונייה, זה אני זוכרת. מפולין, אבל אני לא... אני חושבת שמקרקוב. ולא זוכרת שום משפחה, שם דבר. כלום. תמונת הילדות הראשונה שלה עם אביה המאמץ לא דומה לאף ילדה. זאת את, תכף אני אצלם אותם. תסתכל טוב. הם לא מצליחים לזהות. ייתכן שהאב המאמץ דוקטור אדלמן ידע משהו על עברה, אבל הוא נפטר ולקח את הסוד אל הקבר. יוצר יפה ומטופחת. מה זה מטופח? תענוג לראות אנשים מבוגרים. 50 שנה אחרי שבאה לארץ כילדה קטנה, יוצאת חניתה לנסות לפתור את תעלומת ילדותה. עם חברת ילדות היא הולכת לפגוש את המורה מכיתה א'. אולי היא יודעת משהו. את מתרגשת? נכון, באמת שאני מתרגשת. זהו. שלום. שלום. מה שלומך? מה? אתה נראה אותך? שלום שלום. את זוכרת אותי? בובה, לעיניים שלך היו כמו צבע השמיים. כמו צבע השמיים. תלוי באיזה יום. זה אותו יום שאני קיבלתי אותך לכיתה. את לא זוכרת שבא לך את הארץ? היית קטנה, יפה. הרגישו אותך לזה כזה בגנים חגיגיים. ואיך דיברת איתי? רגע. חוץ מזה שאני דוברת רוסית. אבל אני לא ידעתי רוסית. את דיברת פולנית. כן.
שבאו אליי וסיפרו לי שהם מצאו ילדה